אני הולך רגע לעניין הזה, לשיר הבא שאיה כתבה, למדריך לתל אביבי המתחיל, בעניין התדמית והבן אדם. את כתבת השיר לפני שהכרת את... זה היה לנו קטע די היסטרי עם השיר הזה, כי אני הלכתי בשוק הכרמל, ואז ראיתי מוכר של דיסקים מזויפים, והוא אמר לי משהו, חמודה, יפה, איזה משהו, ואז לא יכולתי להסתמפה, וראיתי שהוא מוכר שם הדיסקים שלי. ונכנס לו למין ויכוח כזה, שבסופו הוא אמר לי, יאללה, יאללה, לכי, את בכלל פסה. והלכתי הביתה עם הפסה הזה, וככה התענגתי על המילה הזאת, וחשבתי הרבה מאוד על מה זה פסה, ועל כל המשמעויות של הדבר הזה, וכתבתי שיר שאחרי שסיימתי אותו, היה לי ברור שאני לא אוכל לשיר אותו לעולם, כי הוא לא מתאים לי בכלל, זה הכי רחוק נראה לי ממני. כן, אבל יצא לך שיר שממש לא קשור לבסטה בשוק הכרמל. תראה אותך קוסמופוליטי דיגיטלי מהונדס, אין לך כבר שום דבר להיות בו הראשון. אתה מדבר כמו גבר אבל אתה רק ילד מחופש. אני אקח אותך הביתה ואשכיב אותך לישון. אז אני אולי פסה, אבל עדיין מהממת. אני אראה לך הכל, רק תסתובב ותתהפך. ולא, זה לא הסוף שלי, אני רק מתחממת. היית מת שחברה שלך הייתה יודעת. אני עשיתי כבר דברים שלא קראת בספרים, והתעלפתי ברוזן כשעוד אכלת מבקבור, וצבעתי וגילחתי ועשיתי שם חורים, ולימדתי ילדים כמוך שלא ידעו אני אולי פסה, אבל עדיין מהממת. אני אראה לך הכל, רק תסתובב ותתאפך. ולא, זה לא הסוף שלי, אני רק מתחממת. היית משך בלעה ואז ירקה אותי כמעט כל סוף שבוע, כשהתחילו להגיד מדליק אמרו את זה נורא כיף לשיר אתכם.